פשוט בטעם של אפרסק. זה הגבלת זמן הבא. סיימת. וואו, זה תקוע, מה זה חזק? עופרי, מרגישה שאת יכולה לספר לי הכל? לא. לא. למה? למה? מעניין אותי לדעת. למה? בבית אני אתן חצי מהדברים. אני ממש רוצה כבר לקנות עכשיו, את כמות. יכולה לענות לי? לא, אני לא יכולה. למה? כי יש גם דברים טובים. לא! את לא לא פותחת עכשיו. את זה עכשיו. בבית. אני גם רוצה לטעום. כן, בבית, אל תדאג. טוב, אז לקחנו, היה אריזות טעם כזה, טעם כזה, טעם כזה לבד. ואנחנו לקחנו, ורק אחרי זה ראינו שיש עכשיו אריזות של כל הטעם. שי, לא כל הטעמים בעולם, כל הטעמים של המחנה. זה, מה זה, תפוז? מוצ'י, זה נקרא מוצ'י. קודם כל הממתק הזה נקרא מוצ'י. כן. טוב, זה תפוז. אני אגיד לך מה זה. זה תפוז, מלון ותות. זהו, ביי, שקיע סרטון ממש. מה?